מצוין.
לראות את הפיצול פה, אני לא יודע למה אין סימון. אולי זה לא פה. Thank you.
מרגישות... ככה נראה סוף העולם. ככה מרגישות זה, מטרות. סוס עם חמור. מדהים. איזה יופי. בוא חמוד, בוא. שרבן מפחד. זה נדיר לראות אותם, תדע לך. ככה מסתובבים. זה אי אפשר לאלף אותו, יענו. פרד. איזה חמור וחמור. עקשן יהיה פרד. זהו. Shit.
מקום להצטלם. הוא במערבונים, אה? כן, זה מקום להצטלם. עושים פה איזה פאוץ'. כן. טלפון. חובה.
הנחל הזה? לפני דקה ראיתי אותו מאחורי.